מדובר בהחלטה מיותרת והתערבות בוטה של משרד הפנים בדמוקרטיה בתל מונד. נשללה פה בעצם מהתושבים הזכות הבסיסית ביותר שלהם, שזה לבחור. תל מונד, יישוב עם פרופיל סוציו-דמוגרפי 8, 1 עד 10, אוכלוסייה חזקה, מעורבת תושבים אכפתיים. מועצה לא בקריסה כלכלית, לא בקריסה ארגונית. אני חושבת שזה תקדים מאוד מאוד מסוכן שביישוב עם הפרופיל הזה מוקמת ועדה קרואה. שנתיים יש כאן ועדה קרואה, ומה בעצם קורה כאן? היישוב מוזנח בהיבט של הניקיון, בהיבט של הגינון, בהיבט של גינות המשחקים, תשתיות. אתמול פורסם מדד השקיפות ברשויות המקומיות. תל מונד לצערי נמצאת ברשימת הרשויות האפלות. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו, לפנות למשרד הפנים ולהגיד, קחו אחריות על ההתערבות הבוטה והמיותרת הזו בדמוקרטיה של תל מונד, תחזירו לתושבים את הזכות לבחור, זכות בסיסית. הוועדה מורכבת מיושב ראש ועדה ומשלושה חברי ועדה שלמעשה אינם נמנים עם תושבי היישוב. למעשה חברים שמקבלים החלטות ארוכות טווח וקצרות טווח על היישוב כשהם לא חיים בו והם לא חווים אותו, ללא שיתוף תושבים, ללא התחשבות בצרכים של תושבים ובצרכי המקום, ובלי למעשה בלי צורך להסתכל על תושבים בעיניים בטווח הקצר ובטווח הארוך ולשאת בתוצאות. עכשיו יש שיפור גדול מאוד בחזות של המועצה, בניקיון, בגינון, בהרבה מאוד נושאים יש באמת שיפור יפה, אבל כל זה נעשה על ידי יד זרה, יד שלא נבחרה ביישוב. יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. היישוב נמצא היום במצב שאין שום סיבה שתהיה בו מועצה ממונה, כי מועצה ממונה קיימת כשיש בעיות תקציביות ליישוב, וליישוב תל מונד כיום אין בעיות תקציביות. יש איזושהי יד עליונה שמכוונת את העניין הזה, וזה לא כל כך מוצא חן בעיני התושבים, ובצדק, משום שתושבים רוצים לנהל את היישוב שלהם בעצמם, לקבוע את סדר העדיפויות. אני חושבת שזה בעייתי מאוד שאין בחירות בתל מונד. אני חושבת לתושבי תל מונד, כמו לתושבי כל המדינה, יש זכות דמוקרטית להצביע. אני חושבת שהתושבים יכולים לבחור בעצמם, ובלי קשר לאיכות הניהול בפועל, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לבחור.